מהלל עד הלל? מעניין. תתי, ממי, מושקה, מנדל, יוכבד, וזה אני, יוסלם, יודלם, שמוליק, שולם, חני. מה זה? אלבום קסם? יבוא? מה רצונך בני? הלל הזקן, אני בא לך מביתו של שמאי הזקן. אני רציתי שהוא יגייר אותי והוא גירש אותי. מדוע? אני רוצה ללמוד את התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. שמאי שמע וכעס עליי מאוד ודחף אותי החוצה למקל שלו. אבל אני לא מוותר, אני רוצה ללמוד את התורה כולה כשאני עומד על רגל אחת. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחבריך. אתה יכול להמשיך. אני לא צריך להמשיך, זו כל התורה כולה. ועכשיו זה רק פירוש. היי, זה אני. נו, מהלל עד הלל? בספר הזה אני הולך לפגוש דמויות בשם הלל. מעניין את מי אני אפגוש. הנה החול המועדניק. מי? זה רבי הלל מפריץ', קוראים לו חול המועדניק כי יש לו טלית ואין לו תפילין, כמו שקורה רק בחול המועד. מה קרה לתפילין שלו? שום דבר מיוחד. הוא התחתן בגיל 11, כשמתחתנים מתחילים להתעטף בטלית, ותפילין מתחילים להניח בגיל 13. תדע לך, רבי הרי"צ התחיל להניח תפילין בגיל 11. אבל לא התחתן בגיל הזה. נכון, כי רבי הלל זה רבי הלל. הלוואי והייתי יכול לראות את זה מקרוב. לילה אחד התלמידים רואה את הזיידה, הרב הלל, נמצא בז"ל עם גמרא גדולה פתוחה. רגל אחת על הרצפה, רגל אחת על הספסל, ולצידו החבר שלו, שולם בר נוטיק. הם למדו והתפלפלו כך כל הלילה, עד שאותו תלמיד הגיע בבוקר וראה אותם באותה תנוחה. אתה יודע, הזיידה, רבי הלל, היה נוהג לפני כל מצווה ללמוד את כל ההלכות שקשורות איתה. פעם אחת היה יהודי שניגש אליו ואמר לו, אני חייב שתפסוק לי בעניין מסוים. קודם כל אני צריך ללמוד את ההלכות שקשורות למצווה הזו. הוא יכול לעשות אחרת. רציתי לעשות את התרת נדרים, זה באמת אפשרות. אבל צריך קודם כל ללמוד את ההלכות שקשורות להתרת נדרים. זה כל כך מעניין שיש קשר בין זיידה לרבי הלל מפריץ', לא רק קשר של שם אלא גם קשר של מעשים. שם הוא המהות של האדם. אתה זכית להיקרא בשמו של זיידה הלל, ואנחנו מלאי נחת לראות אותך ממשיך בדרכו. לאן זה שייך? ספר הנביאים. לאן שייכות שורות אלה? לספר טוביס. הבקיאות של זיידה מדהימה. הביאו לו דפים ומספרים שונים והוא תמיד ידע לאן זה שייך. אני מקווה שאתם לא קוראים דפי גמרא בכוונה. כן. איפה היית? פגשתי את זיידה הלל, אתה לא מאמין. איזה תלמיד חכם, איזה זיכרון. פנומנלי. כן, בדיוק מה שאמרת. היי, מה אתם עושים פה? מהלל עד הלל. איזה הללים פגשת? הלל הזקן, רבי הלל מפריץ', זיידה הלל שאני קרוי על שמו. אני שם לב שאצל כולם בולטת אהבת התורה וגם גאונות בצורת הלימוד. אני רוצה להיות כמותם. אתה נכנס לנעליים גדולות, אבל מקבל כוח עוצמתי ומיוחד מהבר מצווה, הנפש האלוקית, שאיתה אתה תוכל לכבוש כל מטרה ולהפוך להיות רבי הלל סגל, חסיד, ירא שמיים ולמדן שכולנו נתפאר בו. לנגד עיניו התורה הקדושה, תיאור האוויר וזיכוך הנשמה,
בפיו ממלמל ממכשול לא מתפעל, קשור לראש בני ישראל. וואו, הרבה אחריות. כל אלו הם הלל של אתמול, צדיקים וחסידים שהאירו את הדרך. עכשיו תורך להמשיך את האור, כי הלל של מחר הוא אתה. אני גם הלל של היום. הלל של היום סולל את הדרך להלל של מחר. תחשוב על זיידה הלל שהגיע כפליט מרוסיה, והרבי שלח אותו להקים את עולם התורה בצרפת. את הסוף כולנו מכירים. בבית ספר שהקים יש היום כ-5,000 תלמידים. אתה מבין? לאדם אחד יש כוח לשנות את כל העולם, ואתה, שקרוי על שמו, בוודאי ירשת את התכונות המדהימות שלו. הלל, אתה נמצא בנקודת הזמן שהיא המעבר בין הילדות לבגרות, ואתה מקבל על עצמך עול מצוות. Milano Gordel von der Jem Heiledes von Schleichesser Schonne. Was auf Dru sagte, ist sich mit fehlischen Seele an nie Hayem Jeli die Ticha, das geht, wenn sie geht rein die Nefesh, die Dusche, wenn sie dort der Jem Heiledes von 13 Jahren. Wir sagten sehr Chodosh, Ademote, das Ayinien von Asimcha Schupo, bis am Vergleich das Amolgor zu Ihnen von Matten Tere, wo das sich echt Muven benigle, demot wird mir sich am Mechuyev, Betere und Mitzvah. במצווה בשבוע הזה, ביום חמישי. ביום חמישי זה במצווה. כרטיסים לצדקה ביום חמישי. ועבור שיהיה. זה. שיהיה. כרטיסים לצדקה ביום החמישי, ותגבור לי חוסי ושמיים לעולם. וישב מאביך. חוסי בציר שתיים אף מסתם לדבנה. הרבה אומר שזה עול נעים וטוב, שמביא לחיים הרבה דברים נפלאים. אנחנו סומכים עליך!